ערב טוב, השעה 2:25 לפנות בוקר, ה6/9/2012. אני אצלם את הסרט הזה בעקבות המכתב של שלמה אליהו, שבו נאמר לי שהמנורות ברחוב ביישוב הוותיק נכבות בשעה 2. אז הנה, השעה היא 2:25. בנוסף, אני מתקשר לשון הדובר כדי לשמוע מה השעה. הנה, בוא נשמע. שלום, הגעתם לשירות השעון הדובר. השעה 2:26 ו-12 שניות. השעה 2:26 ו-12 שניות. השעה 2:26 ו-12 שניות. אוקיי, תודה. ועכשיו אני נוסע ליישוב הישן כדי לראות מה קורה. טוב, אנחנו ביישוב הישן, בדרך היישוב הרחבה והיישוב החדש. אז כאמור, שעה 2:26 לפי השעון הדובר, 9 לספטמבר, 6/9/2012. בדרך לשם, הנה, פונים ימינה, ותודה רבה. חושך, כמובן. אם ככה, מי שצריך לתת את ההסברים כנראה זה לא אני, אלא מישהו אחר שמנסה להוציא אותי בצורה עדיפה. ברקבה, אותו תאריך, אותה שעה, יש לנו חושך. לוודא שזה באמת השעה הנכונה, שלא דבר שאני סתם עובד על אנשים, אז אני עוד פעם אחת בודק. שלום, הגעתם לשירות השעון הדובר. השעה 2:28 ו-16 שניות. השעה 2:28 ו-16 שניות. אוקיי, זהו. שיהיה לילה טוב.